שלום חברים, אנחנו עכשיו נמצאים באוהל בכניסה לשלם. כמו שאתם רואים זה מסעדה, יש פה מסעדה לשבת, וכאילו ממש מסעדה, וגם ארוחות הצהריים יותר פשוטים, בופט. אתם יכולים כאילו להיכנס ואו להזמין תפריט עם המלצר במקום העליון, הם עובדים עד שעה אחת בלילה, והמסעדה יותר פשוטה שאתם עובדים כאילו שירות עצמי. זה עובד מ-9 עד 9 בערב. כי אחר כך הם סוגרים, ואז אין אופציה להישאר פה. אם אתם מתכוונים להיות פה מ-5 עד 7, אז אתם יכולים להישאר, זה האופציה שלכם. אם לא, אז ישר אתם עולים למסעדה, ואז במסעדה אתם אוכלים ומזמינים, אז באמת אתם יכולים לשבת בנוח יותר זמן. אז כמו שאתם רואים, יש פה מקום לישיבה, המקום ה...